שאלות או משהו לשתף לפני ש... אני יכול לשתף ששאלת במהלך הישיבה איפה ההזדהות. אז ראיתי שאני בעצם מודע לאיזושהי אינטנסיביות בתוך הגוף ואני מזדהה עם זה, שזה אני. אבל אז ראיתי בעצם את ה... התחלתי לראות משהו שכבר אני רואה מדי פעם, ראיתי את זה שוב, שבעצם זה לא אני, אני רואה את ה... מה ראית? זה לא שראיתי, אני חשתי סוג של אינטנסיביות בגוף, כאילו אנרגיה שהיא אינטנסיבית באזור הגוף, והרגשתי שאני מזדהה, שאני מזוהה עם זה. ולרגע שראיתי את זה, אז... אמרת מזוהה עם זה, מה זה הזה הזה שהיית מזוהה איתו? תסתכלו טוב טוב, מה זה הזה הזה? אז זהו, ברגע שהסתכלתי, אז אני, מה שהיה בחוויה זה כאילו האנרגיה הזאת זה סוג של תודעה כלואה, וברגע שאני מסתכל היא הופכת. אוקיי, תיארת משהו. היא מתעוררת. תיארת משהו שהוא מהו. סוג של התפחקות כזאת, סוג של... אוקיי, אוקיי. מה עולה עוד מישהו? אתם מסתכלתם לתוך ההכוונה? מה כל אחד זה יהיה? זה כמו אתה קרוב, נוגע לא נוגע. נוגע רק יש שם כיסוי. הכיסוי הוא מטעטע. תכף נגלה את זה ואז... כמו הזום, יתחיל להתמקד יותר, ממש לראות את זה. אני זיהיתי... בכלל, לכל שאמרתי, ביומיים או קצת יותר אחרונים, אני לא יודעת איך להגדיר את זה. אז מצד אחד, כבר תקופה ארוכה שאני... הרבה יותר רגועה ולא... זאת אומרת, יש משהו שמזוהה, שיודע לזהות את השקט ומאוד מזוהה עם זה במובן הטוב. אני לא כל כך יודעת כרגע לבטא את זה היטב, אבל... אם פעם, נגיד, דברים היו יכולים להקפיץ אותי בצורה מאוד מהירה, היום זה כבר לא קיים. כי כבר יש הבנה שהרגש שקופץ, יש כאן איזושהי מחשבה שמתכסת, שמפעילה את ה... המערכת התחילה לעבוד בצורה הרבה יותר... אוקיי. ובימים האחרונים... זה עדיין ככה, רק יכול להיות שבגלל הנפילות הזאת, אז נוצר איזשהו רפיון, למשל בתרגול, זאת אומרת, כרגע בישיבה, חשבתי עצמי שאני רפויה מדי, זה מה שעלה לי, ואם זה טוב, ואם זה לא טוב. אז שם ההזדהות, נכון? עם מה ההזדהות הייתה? אני מזמין אתכם, תכף נעצור, נהיה קצת בידי התנועה. תזהו, מה זה? כשאתה נתת את ההכוונה הזאת, אז הרגשתי שמיד עולה לי התשובה המנטלית, כי בהבנה, אני יודעת שזה... כל המחשבות צריכות, שזה לא מגוף פיזי. מה זה אומר? מה זה אומר? אז פשוט ניסיתי לבדוק את זה באמת לא מנטלית.
פשוט שאלתי, התחלתי לשאול, אני חושבת במחשבות, אז אני, ואז ניסיתי לשאול אפשר לראות את זה. ולא, זהו, ואז הרגשתי שאני מתבלבלת ואני לא מצליחה באמת לעשות את זה בצורה שתוביל אותי לראות את זה דרך החקירה. זה היה שם בלבול, היה שם את ההבנה המטלית ולא... לא יכולתי לראות את זה באמת בתוכי, ניסיתי בצורה מולצת בוא נסתכל, נסתכל, כי זה לא קשור להצלחה, זה לא תלוי באם את שואלת את השאלה או לא שואלת את השאלה. לא ראיתי את זה בינתיים אני לא שומע בתוכי, אני רק הבנתי את זה, מבינה את זה, אבל לא ראיתי את זה. זה הבדל בין הבנה אינטלקטואלית לראייה פנימית. שאני חווה, אני יודעת לחוות את ההבדל, כי אני כבר חווה גם את עצמי, אז אני יודעת לראות... לא, לא שאלתי על עצמי. לא, אז אני יודעת לראות את ההבדל, שזה לא, כשאני לא חווה את עצמי, אז נמצא משהו אחר, שהוא בחוץ, שזה על פני אוקיי. על פני עצמי, אז אני כן רואה את זה. אבל עכשיו לא הצלחתי, לא יכולתי לעשות את זה בצורה... לא, לא רואים. אני לא שמעתי, אף אחד לא הראה לי להתחיל ממה ששמעתי, זה לא אפשר לי שאם עכשיו עוד רגע נעצור, אני אתחיל, על מה אני מתפקס בשביל לראות איפה ההזדהות, או מה ההזדהות. אז לא... מישהו הבין? אני הסתכלתי... לא הצלחתי. אוקיי. אני אשתף מה ראיתי. אני הסתכלתי, שאלתי את השאלה וראיתי מה מופיע בעצם, וראיתי שהמחשבות שמופיעות, יש איזו דמות שהיא בעצם תמונה מנטלית, הדמות הזאת היא בעצם, היא מספרת את הסיפור על הגוף והדמות המנטלית הזאת בעצם זה נראה כאני וזה מופיע כגוף או כאישיות הזאת. זה הכי קרוב. בעצם, כשיש הזדהות של אני, זה תמיד כתמונה מנטלית של אני. עכשיו, האני הזה לא תמיד יראה כתמונה. זה כשאמרתי אישיות, לזה התכוונתי, שזה לא תמונה דווקא שרואים אותה, אלא שזה כאילו, זה מה שאני רגילה לקרוא לו האישיות, או איזשהו... כמו איזה דמות, זה לא חייב להיות דווקא ויזואלית. נכון, אז אנחנו יכולים לקרוא לה ישות. ישות, כן. שהיא במערכת יחסים, היא תמיד במערכת יחסים, או עם מחשבות אחרות, או עם מחשבה על מישהו אחר, או עם מחשבה על אובייקט, כן? תחושת העצמי הנפרדת בעצם. כן, כן. אז... היא תמונה מנטלית, כי גם אם אני אומר, הרגשתי תחושה, אני לא הרגשתי את התחושה, אני קטלקתי אותה, ואז היה אני נפרד, ועל זה יש לזהות אותו במערכת יחסים עם הקטלוג, או אני חווה את הקטלוג כתחושה. ככל שתתחילו לזהות, שזה בעצם, ההזדהות היא עם תמונה מנטלית.
רק מה? היא תמונה מנטלית של חמשת החושים ביחד, של חמשת עברי הפעולה. כן? היא תמונה מנטלית של ישות שחובה הנאה וכאב. אני חווה, זה הישות. מה זה חמשת עברי הפעולה? ידיים, רגליים. מה? אוקיי. דיבור ועברי ההנאה ויציאה שהם אקטיביים, זה חמשת עברי הפעולה. אז ההזדהות יושבת על חמשת החושים, חמשת עברי הפעולה. זה אומר חמשת החושים לא תמיד רואים את זה כתמונה, כי כשאני שומע אני לא רואה תמונה. הצלילים הם לא רישום זהה לתמונה כשאני רואה אובייקט, ואני עוצם את העיניים ועכשיו אני יכול לדמיין אותי עומד במטבח בבית. נכון? או אני יכול לראות את הבן שלי, אני רואה תמונה או את הבת שלי, רק אני לא יכול לראות את אותה תמונה שאני, כשאני חש ונוגע בו. כי כשאני חש נוגע בו או בה, זה רישום אחר שנכנס לי מחוש המישוש. זה לא אותה תמונה. נכון? ואחרי זה קנה לריח, כן? לטעם, וזה כל חמשת החושים. טעם, ריח, ראייה, מישוש ושמיע. כן? אז ההזדהות, כשהיא באה, בגלל שהיא היא בערבוב עם הכל. היא לא רק חוש הראייה, כי אז היינו רק רואים את התמונות, את הרישומים של התמונות. ההזדהות יושבת עם חמשת החושים, חמשת עברי הפעולה, כי יש הזדהות עם אני גוף, נכון? זה אומר, אני יכול לחוש את עצמי זז. זה אומר, אני חווה הנאה וכאב דרך הגוף, כן? ואני חווה תנועה של אנרגיה. זה אומר אני יכול להרגיש יותר ערני, פחות ערני, יותר עייף, פחות עייף. כן? אנרגיה נמוכה, אנרגיה גבוהה. ויהיה עוד שילוב, זה יהיה שילוב של מצב אני והרבה מחשבות שהם שלי. כל הערבוב הזה ביחד, ולא גמרנו, זה עוד מעורבב עם גוף גשמי, שזה מצב ערות, גוף מופשר שזה מצב חלום, וגוף סיבתי שהוא בעצם הסיבה למופשר ולגשמי, אני לא רואה אותו בכלל. גוף סיבתי הוא הסיבה לזה שיש גוף מופשר וגוף גשמי. בלי הגוף הסיבתי לא היה. זה אומר, בלי זרע או בלי ביצה של טווס, אין טווס. בתוך הביצה של הטווס יש כבר את כל הצבעים של הטווס ואת כל הכנפיים והסוג שלהם ואיך הוא ייראה. מבחינתי זה לא איזשהו רעיון ש... לא, זה לא נגלה. גוף הסיבתי הוא לא נגלה, הוא לא גלול. כן. אז למה הוא מהווה איזשהו איסורי או מקור להזדהות? בטח. כי אם הייתי, אם לא היה גוף סיבתי, הולך לישון, שינה עמוקה, אם אני מתעורר בתור ישות נפרדת, הייתי ישות נפרדת חדשה. הולך לישון בתור מושה, מתעורר בתור גלית. זה הזיכרון בעצם, בגלל הזיכרון אנחנו נולדים ב... אין בעצם... הגוף הסיבתי הוא בעצם הסיבה לגוף המופשט והגשמי. הגוף הסיבתי הזה מתמוסס בתוך ההוויה. ובעצם זה לא שונה מהזיכרון, כי זה בעצם זה... בגוף הסיבתי יש את הזיכרון של הכל. בביצה יש את הזיכרון של הטווס. כל הטווס, כל המרכיבים של הטווס, הכל נמצא שם. הרעיון הזה אני מבין, אבל אני לא מזהה, על מה אתה מדבר, לא יכול, על החוויה שלי. אתה לא יכול. לא יכול. אתה לא יכול. זה מתמוסס לתוך עצמך.
כי אתה אומר בחוויה שלי, זה אומר כבר גוף מופשט וגשמי. כן. זה לפני. שם יושבת הקרמה, בגוף הסיבתי. לא ניכנס, לא ניצור. רק נבין שגוף הסיבתי הוא הסיבה לגוף המופשט והגשמי. זאת אומרת, יש משהו לפני שיש כבר מופשט, יש עוד משהו לפניו. רק להקים בזה. גוף מופשט זה בחלום. גוף סיבתי הוא חבוי. לא, הוא חבוי. הוא הסיבה לחלום ועירות. לעירות וחלום. וכשאני במצב ערני, אז איזה גוף אני חובה? איזה? כשאת חובה את עצמך? לא. כשאני מזוהה עם האשליה. גוף הגשמי. במצב עירות, שניהם משחקים. אבל במחשבה אמרת שזה גוף... מופשט, רק מזוהה עם הגוף הגשמי, כי אני תופס את הגוף מחוצה לי, והוא נותן לי חיזוקים שאני זה שחווה אותו, ושהוא שלי. בחלום אני חווה את אותו דבר. אין לי גוף גשמי. בסדר? רק נחזור לסגור את זה. אנחנו תכף נעצור, תחפשו שאתם איזה עם הזדהות. כל מה תחפשו, עם מה אתם מזוהים? עם מה אתם מזוהים? מה זאת אומרת, עם בן אדם או עם רעיון? או... מה זאת אומרת עם מה? עם מה? במחשבה על... עם מה אתם מזוהים? מי תשיר... את חושבת שירה? תעזבו, לא תנסו להבין. אל תנסו להבין. תיקחו... את השאלה, ותסתכלו פנימה, ומה שתראו אתם תראו, ומה שלא תראו, לא תראו עד שתראו, מה זה משנה, מתי. אתם לא יכולים לבחור מתי זה מתגלה, נכון? Mm-hmm. כן, זה יהיה יהירות. אני יכול לקראת את זה?